אהלן חברים, אני מדריך ההישרדות גלעד שדה, אני נמצא פה בהדרכת טרק בערי הטטרה, מקום מדהים כמו שאתם רואים, ויש לי כאן טיפ קטן מאוד לערכת עזרה ראשונה אטומה למים. בימים האחרונים היה ממש גשום, עכשיו יש לנו באמת מזג האוויר מעולה, ושימו לב, זאת קופסה שקניתי של חברה שנקראת לוק אנד לוק, חברה שאפשר להשיג בדרך כלל בחנויות של כלי בית. זה אטום למים לגמרי, עם קליפסים, פותח את הקופסה, זה גם חזק ככה שזה שומר על הדברים. בפנים יש לי מספריים ופינצטה, חוסם עורקים, תחבושת אלסטית אחת, זה חשוב, חומר לחיטוי, זה פולידין, לקופלסט למי שלא מכיר, זה פלסטר מאוד חזק שלא יורד גם כשהוא, גם כשהוא נכנס למים, זה טוב לחבישה של שלפוחיות ולמניעה של שלפוחיות, לכל מיני פלסטרים שצריך. כאן בפנים יש לי עוד תחבושת, ככה הכל קומפקטי, נכנס פנימה. זאת ערכה שאפשר לחפש בדרך כלל בחנויות קוסמטיקה, זה צמר גפן בשביל חיטוי, אפשר גם להדליק איתו אש במקרה חירום, כמה כסמי אוזניים אם צריך. פה יש לי ערכה לטיהור מים ממש קטנה למקרה חירום, וגם אפשר להשתמש בה כדי לחטות פצעים במקרה שצריך, פשוט מועלים את זה בכמות מסוים, בכמות קטנה של מים, ויש לנו חומר חיטוי לפצעים. סכין יפנית קטנה כדי לחתוך כל מיני דברים שצריך, אני משתמש בזה גם כדי להוציא קוצים לפעמים אם צריך ולפתוח טיפה את האור. משולש לחבישה של נקעים, יש לי פה שתיים מזה, בדרך כלל זה אני לוקח להדרכה, כמה גזות מה שנקרא לשים על פצעים, סמיכת מילוט אחת, תחבושת אישית וסיכת ביטחון. את כל הדברים האלה אפשר לקנות בכל בית מרקחת, זה דברים שהם מאוד חשובים. עם זה אפשר, עם התחבושת אישית, אפשר ממש ככה לחבוש פצעים גדולים, עם זה אפשר גם לבנות מחסה במקרה חירום, וגם אנשים שהם בפציעה, אפשר לחמם אותם, אם הם בהיפותרמיה, אז אפשר גם כן להשתמש בזה. בקיצור, הערכה מאוד בסיסית, היא אטומה למים, והיא תעזור לכם באמת בכל מצב, אז כדאי ככה לעשות את זה. אז ניפגש בשבילים.